מיכאל יקר שלי, מלאך מיכאל שלי, מזל טוב, שיהיה לך הרבה שמחות, ששיר מתחילה את השמחות עכשיו, ובריאות ושמחה ואושר ונחת מכולם, אוהבת מאוד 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 המוזיקה הזאת. למיכאל, אחי המדהים, שאני אומרת לכולם שיש לי אח אחד, מוש, הרבה אחים, אבל אח אחד שאני מחוברת עליו מאוד מאוד מאוד, וגאה בו על כל מה שהגיע. אחי, אני מרגישה שאני כמו תאומה שלך. אני מעריכה אותך כל כך על כל מה שאתה הגעת בחיים, בניסיון כאן וניסיון שם, מבחינה תעסוקתית חיפשת את עצמך, מצאת את אחד הרשות הטבע והגנים שתפורה לך בול. והמרתונים שהגיעו לאיש ברזל, שהגיעו לעוד איש ברזל, חברים שרכשת, משפחה מדהימה שהקמת, עם כל הדברים מדהים שאתה וורדית עשיתם יחד. אני אוהבת אתכם כל כך כל כך, ומאחלת לך שהיומלת הזה הוא רק ספתח לעוד הרפתקאות, עוד תובנות, עוד חוכמה, עוד שמחה, עוד בריאות, ועוד שמחות במשפחה. שיהיה לך את כל הטוב שבעולם. אוהבת אחי. אילנה. מיכה, גיסינו היקר, מזל טוב, שתישאר צעיר לנצח, בנפש ובגוף, שיהיה לך הרבה הרבה אושר, שתמשיך להיות הקומונר שלנו, והאיש הכי גזעי, והכי קול, והכי חמוד, והכי נשמה טובה שיש. אנחנו אוהבים אותך, תמשיך להיות הכי שבעולם. יאללה, אח שלי היקר, בן 50, ועוקף אותי בסיבוב. רוצה להגיד לך רק כמה אתה חשוב לי ויקר לי, וכמה אתה גורם מאחד במשפחה, ויש לך את הלב הכי גדול, ותודה שאתה תמיד דוחף אותי להיות טוב, ואני מת על האימונים האחרונים שלנו, הזהב והצחוקים, שאנחנו עושים את כל השטיינופיות, שנמשיך לעוד הרבה שנים ככה, בעזרת השם, אוהב אותך. מזל טוב, מיכאל שלנו, אוהבים אותך, והנה ככה, בים המלח, אנחנו עם כל הטוב היפה הזה, איך אתה לא רץ פה? איפה אתה? מיכה! אתה לא באיזה מרתון פה? מיכה, תמשיך לטרוף את החיים וליהנות, תמשיך לרוץ על הפיסטינים. צעיר לנצח. צעיר לנצח. מיכה יקר, מזל טוב ליום הולדת ה-50, Welcome to the club, עכשיו אתה צעיר בקלאב של ה-50. רציתי להגיד כמה שאני אוהב אותך, ואנחנו ממש נמצאים רחוק ממך, אבל מרגישים בלב מאוד קרוב, ואתה מאוד מאוד מיוחד, ממש כל הכבוד על המשפחה שגידלת, ולתפארת, כל הילדים, משהו. וגם רציתי להגיד תודה מיוחדת, לקחת את התפקיד שלי של הבחור, לארגן את כל המשפחה וכל הדברים שאתה עושה בארץ, כל הארגונים, כל הקומונרים, שאני זוכר להגיע בהם רק כשאני נמצא בארץ. שיהיה לך הרבה כוח לעשות עוד כמה מרתונים, ואני שמח שהלכת בעקבותיי בריצה, אבל אני קצת יצאתי מזה, אבל נחזור לזה בקרוב. אז אוהבים אותך מפה וגעגועים. ביי. שיהיה לך בריאות, פרנסה טובה, ונחת מהילדים. אמן. מזל טוב מיכאל, אנחנו מאוד מאחלים לך הרבה בריאות, הרבה שמחה, הרבה אושר לכל אורך החיים, לך ולכל המשפחה שלך, שאתה מוביל אותה בצורה מאוד יפה וטובה ונחמדה. בכל המשפחה שלנו קוראים לך בהרבה שמות, קוראים לך בולדוזר, פושר ואיש הברזל, אבל אצלנו קוראים לך גם גיס וקוראים לך גם אח, וסוזי ואני קוראים לך אומנם חתן, אבל בעיקר בן, כי אנחנו מרגישים אותך כמו אחד מהבנים. סך הכל אנחנו רוצים לאחל לך הרבה אושר בחיים, הרבה שמחה, שיהיה לך כיף ושתמשיך להוביל ולהדריך את כל המשפחה שלך בכיף, באושר, ותמשיך כמו שעד גיל 50 סחבת את עצמך כמו בן 20, תמשיך ככה עד גיל 120. אוהבים אותך. למיכאל היקר, יום הולדת 50 שמח. מאחלת לך בריאות, שמחה ונחת, ושהשם ימלא את כל משאלות לבך לטובה. אוהבים אותך מאוד מיכאל היקר. אתה חתן שלנו, אבל מתנהג כמו בן נוסף שלנו, ואח לילדים שלנו. אתה דואג... מיכאל היקר, יום הולדת 50 שמח. מאחלת לך בריאות, שמחה ונחת, ושהשם ימלא את כל משאלות לבך לטובה. אוהבים אותך מאוד מיכאל היקר, אתה חתן שלנו, אבל מתנהג כמו בן נוסף שלנו, ואח לילדים שלנו. אתה דואג לנו ולוורדית, ובת שלנו, ומשפחתכם, מיכאל, כמו מיכוש הנפלא. אתה בן אדם לב זהב שמוכן לעשות פשוט כל דבר למען כל בן אדם אחר. אתה כל יום מקיים את מצוות ואהבת רעך כמוך, כי זה טבעי לך. ואת מצוות כיבוד הורים, כבד את אביך ואת אמך.
ביחס החם והאוהב שאתה נותן ללא גבולות לנו, לי ולאלי, וכמובן לנחמה, אמא שלך. אנחנו מאחלים לך שתמשיך לעשות איש הספורט ואיש הברזל וכל הדברים שאתה ממש נהנה מהם. ושהשם יברך אותך שתבלה את 50 ו-20 השנים הבאים עד 120 בעזרת השם, יחד עם ורדית, אשתך, ביתנו החמודה, שדואגת שכל בן אדם, גם בידע כיף, יגשים את חלומותיו ויהפוך אותם למציאות של אהבה ועשייה והתקשרות פנימית של הלב. אוהבת מאוד, סוזי. מיכאל, אחי התותח, גיס הברזל, גנזו האלוף. רציתי לאחל לך המון מזל טוב ליום ההולדת ה-50. מי האמין שאתה כבר בן 50? תכף זה נשמע הרבה, אבל אתה אפילו עוד לא בחצי. וגם ב-50 שנים שמאחוריך הספקת לעשות דברים נפלאים. אתה בן אדם מקסים, ואכפתי ודואג ויוזם, ואני אוהב אותך מאוד מאוד מאוד. תמשיך להיות כזה בחור נפלא וכיפי, ואבא מדהים ובן זוג מדהים ואח מדהים, ותמשיך ליהנות ולקייף. ואני מאחל לנו עוד הרבה חוויות ביחד, והרבה צ'ייסרים מקרח ולא מקרח, והרבה צחוקים בזמן איכות. אוהב אותך מלא מיכאל, מזל טוב, מזות. מיכאל יקר, מה נשמע? מזל טוב ליום ההולדת. בדיוק חשבתי יום הולדת 50, שאני מכיר אותך מגיל 20 בערך. זה אומר שאני מכיר אותך יותר זמן ממה שהיית לפני שהכרתי אותך, זה הזוי. כאילו, כשאני חושב על ימי הולדת בגילאים שלנו, סליחה שאני אומר שלנו, אז זה תמיד מדהים אותי המספרים הגדולים. כמה זמן אתה נשוי? 30 שנה. גם כמה אתה? 50 שנה. קיצור, ברוכים הבאים למספרים הגדולים. באמת אני רוצה להגיד לך שאתה הגיס הכי טוב שיש לי בצד הזה, וגם היחיד. אז זה בסדר, ובאמת, כל פעם שאנחנו עושים דברים ביחד, זה מה זה כיף. אני חשבתי לעצמי אתמול בערב, כשחשבתי מה להגיד, ואמרתי, רגע, אני לא מכיר אותך בכלל לא שמח, כאילו, אני אפילו לא יכול לדמיין אותך לא שמח. אז אני רוצה לאחל לך, כמה זה יוצא? 70 שנה הבאות. ובאמת, שתמשיך להיות שמח בכל מה שאתה עושה, ושתמשיך לשמח אחרים, ובטח אותנו, ואת ורדית, והרבה נחת מהמשפחה, והרבה בריאות, והרבה כיף בסבאות. אני יודע שתהיה סבא מהמם. אז הרבה מזל טוב, ואוהבים אותך, מיכה. יאללה, להתראות. מיכאל היקר, רק רצינו להגיד לך שאתה תותח! אין עליך! ואיך זה הולך? אין עליך, מיכאל, אנחנו חולים עליך, אנחנו באמת חושבים שאתה הגיס הכי מושלם שיכולנו לבקש. הגיס הכי טוב מצד ההרמונים. הגיס הכי טוב מצד ההרמונים, וגם רצינו להגיד לך שבאמת אנחנו לומדים לך הרבה. למה אתה מתחבא? לא, כי פתאום אני דואגת, יש לי רק גיס אחד, נכון? לא העלמתי אף אחד. לומדים לך. אז כן, אתה הגיס יחיד ומיוחד, ואנחנו אוהבים אותך מלא וחושבים שאתה השראה בהמון המון דרכים. ובאמת אתה, הרבה פעמים כאילו שואלים אותי על מיכאל, אני אומר, וואו, מיכאל הוא מושלם. קודם כל זה חיוך גדול, כי באמת אנחנו חושבים שאתה מושלם, יש המון מה ללמוד ממך, ואני חושב שאנחנו מנסים ללמוד ממך לאורך כל הדרך. אז זהו, שיהיה לך עוד מלא שנים כיפיות. ואל תשכח שאתה תותח! אין עליך! לא יודעים המשך. יאללה ביי.